שלום חברים, היום נעשה הצצה של ברול סטארס ולעדכון של ברול סטארס, ברול טוק, ותראו אותנו איך אנחנו משחקים. שלום, אנחנו... שלום. אוקיי. שלום, אנחנו בערוץ יד אלרוק, שימו סאב, תנו לייק, שימו פעמון ובואו נתחיל את הסרטון. אוקיי. טוב, יאללה, בוא נעשה קרב ידידותי. לא קרב ידידותי. למה? ככה, שומעו אותך. קרב ידידותי, יאללה, בואו. אנחנו עושים אחד נגד השני. אז כמו שראיתם בברולטוק יוצא שני דמויות חדשות, לאחד קוראים לילי, ולשני הסופר שלו הוא רוכב על דרקון, וגם יצא ההייפרצ'ארג' לג'יני, שהוא שולח 3 ידיים, וההייפרצ'ארג' לברוק שהוא שולח מלא טילים. עוד מעט, מה? וגם הייפרצ'ארג' לברוק שהוא שולח ננסה 3 שורות של טילים ומלא טילים. נראה לכם את הברולטוק. הייפרצ'ארג' של מה? נראה לכם את הברולטוק עוד מעט. שלום חברים, אנחנו מתחילים עוד שנייה את המשחק ויאללה, אנחנו מתחילים את המשחק. אתם רואים אותי, את מי אני שם? הם לא רואים את מי אתה שם, הם רואים מפה. סליחה, לא יודעת. אתה יודע ששומעים אותך. תשים של ברול. ושלום, כאן הבן של הפורמן. אנחנו בסרטוניות. אפשר לעשות אל תתייחסו. שלום של ברול סטארס. ברול סטארס. יאללה. נכון, אני צריך להיות מוכן. אנחנו מתחילים את המשחק. הייפרצ'ארג' של מקס זורק בקבוקים כאלה. רגע, נראה לכם את הברולטוק. אני מי שמדבר. זה אתה. אוי, סליחה, בטעות. אתם תראו אותנו משחקים. איזה טובו ליאון עדיין לא קולט. תסתכלו איך הוא... בערוץ של יד אלרוק, תירשמו לערוץ. אוי לא. נו, מה? עזוב. מה? תראה. למה? אני לא מחובר. נשחק אריאל, שמע, אריאל, חכו רגע. אנחנו כבר חוזרים. ואנחנו חזרנו. מתחילים משחק נוסף. עוד מעט נעשה לכם סרטון גם הצצה על הברולטוק. מה? ליאון עכשיו נגד מורטיס. באמת מעניין מי ינצח. אם אני לא טועה, מורטיס ינצח. וזה הערוץ שלי, תרשמו. אני משחק לבד. אוקיי, אני מוצאתי אותו. וניצחתי! הליאון ניצח! אפשר לראות כאן בדיסני? טוב, נעשה לכם סרטון הצצה לברולטוק עכשיו. ביי. אתה תסביר לברולטוק. אוקיי, מתחילים עכשיו את הסרטון על הברולטוק. של קפטן ביל, מה יש לך? של קפטן ביל. רגיל. זה של הברולטוק. זה סרטון ברולטוק. עכשיו, רגע, אני אראה לכם. שקט, עבירי. אוקיי, הנה סרטון של זה. רגע. אנחנו נעשה לכם מההתחלה, רגע. חכה. טוב, חברים, עכשיו אנחנו עושים סרטון הדרכה של ברולטוק. תירשמו לערוץ, זה חשוב לנו. תפסיקו כבר להגיד את זה, טוב? יאללה, בוא נתחיל. It's Proton! Godzilla! A deadly plant. Brawler mutations? A metalhead dragon rider. Eggs. New hypercharge. מה זה אומר? יוצא ההיפרצ'ארג'ים חדשים, סקינים חדשים ודמויות חדשות. באמצע הסרטון. New skins. Get a hypercharged skin for free. And more!
my model city! עושים את זה סתם ולא אמיתי. Welcome to Brawl Talk. We have teamed up with Godzilla to bring a monstrous event to Brawl Stars. This event is full of rewards, and there's a new way to unlock them. Andrew, by the way, the new community manager. Nice to meet you. Smashing Monster Egg. יכולות חדשות הם נותנים, אוקיי? יכולות חדשות כאילו, שנגיד של האנק, אם יורים עליו, הוא שולח טילים, מוטציות קוראים לזה, יכול לצאת מהביצים האלה, יכול לצאת בלינק, נקודות כוח, מטבעות ויהלומים. והמוטציה של פם יכולה, תמיד היריות, הטעינות שלה יטענו ממש מהר. טוב. תמשו בהמשך This הסרטון. can give you such as coins, power points, credits, bling, brand new skins, and mutations. What? Yeah. Monster eggs contain powerful new mutations that transform how your brawlers play. Mutations can affect supers like Bo having an unlimited amount of mines, regular attacks like Pam having unlimited ammo, and some are just there to cause mayhem, like this one where hitting Hank makes him fire his fish torpedoes. There are over 30 unique mutations to unlock in total, and they're all in a club. Join a club. The Godzilla season will contain Mecha Tick Ghidorah, and Brawl Pass Plus will have the dark and light color variations.